הכיסוי בביטוח הסיעודי נותן למבוטח קצבה חודשית במקרה של היותו חולה סיעודי כתוצאה מיכולתו לבצע את פעולות היום-יום, או במקרה של פגיעה קוגניטיבית כמו במחלות של אלצהיימר, דמנציה או ילד על הספקטרום האוטיסטי. ADL אלה שש פעולות היום-יום: ללכת, להתקלח, להתלבש ולהתפשט, לקום ולשכב, לאכול ולשתות, לשלוט בסוגרים. הכיסוי בביטוח הסיעודי מזכה בקצבה סיעודית מבוטח שלא יכול לבצע לפחות שלוש מהפעולות האלה. מבחן מיני-מנטל הוא בחינה קוגניטיבית המשקפת את יכולת המבוטח בזיכרון לטווח קצר, התמצאות בזמן ובמקום, זיהוי חפצים, פעולות חשבון פשוטות וביצוע פעולות בסיסיות נוספות. הציון המרבי של אדם בריא לחלוטין הוא 30. ככל שהציון נמוך יותר, כך הפגיעה הקוגניטיבית חמורה יותר, כמו למשל בשלבים המתקדמים של מחלות האלצהיימר ודמנציה. במקרה של תביעות סיעוד, אין שום מניעה לקבל פיצוי גם מהביטוח הלאומי וגם במקביל מכמה פוליסות ביטוח שנרכשו במסגרת הביטוח המשלים של קופות החולים או באופן פרטי. כדי להגדיל את הסיכוי לזכות בתביעת סיעוד, יש לצרף אישורים רפואיים מפורטים, בנוסף חוות דעת מפורטות ומנומקות של גריאטר או פסיכוגריאטר. אם חברת הביטוח מקשה על קבלת הפיצוי, נכון יהיה לעזר בעורך דין ביטוח סיעודי מנוסה, שזה תחום עיסוקו.